יש לו אמונה, הוא צריך אותי, ואז בגלל שיש לו אמונה, אז גם התשובות שלי מספקות אותו, ואז הוא מסתפק בהן. ונשאר באמונה. לא, נשאר באמונה. לא, אבל זה, השכל מתפתח קצת, אבל באיטיות. תראו, אם הייתי אומר דברים רגילים, אז זה שהוא מאמין ביד פחות מספק אותו. כי לי גם הייתה אמונה, אבל נתנו לי מלא תשובות שלא סיפקו אותי. אמרתי, אני מוכן להאמין להכל. היא אומרת, נסחפת עם האמונה. אין לה אמונה, הנה עוד פעם. אין לה אמונה, הוא בכלל, זה עבודה. הוא אפילו לא יודע מה זה אמונה. בסדר, אם אתה אומר, יש לך סכם. זה שולחן, זה אמונה, אז כן. מבחינתי אמונה, פירושה שאתה לא בטוח במשהו ואתה אומר שהוא נכון. זה נקרא אמונה. זה נקרא אמונה. שאתה לא סגור עליו, אוקיי, הגיוני לי. לא, לא, אתה סגור על זה? מה זה הגיוני לי? סגור, מה אחוז? הגיוני לי ש... זה נקרא אמונה. זה נקרא אמונה, אתה איש מאמין, אדם מאמין, אדם מאמין. עכשיו תסתכלו, גם לי הייתה אמונה, והיו הרבה שיטות, אמרו לי, תאמין שצריך לחשוב חיובי, תאמין שצריך לחשוב שלילי, תאמין שצריך לשתוק, תאמין שצריך לדבר, תאמין להאמין, מה שאתה רוצה, תאמין. אמרתי, אני מוכן להאמין, אבל התשובות היו גרועות, לא סיפקו. אמרתי, אני מוכן להאמין מה שאתה רוצה, מה להאמין? להאמין באלוהים מוכן, זה פתר לי את הבעיות, לא. מוכן, מה שאתה רוצה, אני אמין, אני אמין. לא פתר את הבעיות. עכשיו, מה שקורה פה זה שאני נותן לו משהו להאמין בו שפותר את הבעיות, כי זה אמונה שהיא מחוץ לכל ההיגיון. הנה, אני כאילו נותן לו את האמונה הכי שווה. כי אתה רוצה להאמין למשהו, תאמין לי, אבל תגיד... אתה יודע, אני שונה באמונה. אבל אין, זה לא שלך, זה רק אמונה. זה כאילו, זה כמו נגיד שיש איזה משהו, אתה מדביק אותו עליך, אבל זה לא אתה, אתה רק דיווק אליו. זה לא שזה אתה הדבר, אתה לא השמש, אתה משתזף בשמש, אתה לא השמש עצמה. אני חושב שבכל זאת... איך מגיעים לך? רגע. זה מסורות יותר, זה... עכשיו... זה מסורות. מה זה מסורות? רגע, רגע. לבד את מדברת איתי. רוצה לדבר איתו? יש אפשר... למה אתה רוצה לדבר? אני מדברת איתו, עכשיו איתך. אתה בטוח? אתה סיימת את הלופ? מאיפה אתה יודע? אולי עם פתרון. מה אתה יודע? אני צודק או לא צודק? אולי אני לא צודק. טוב, בוא אני אסביר לך את הסיפור מההתחלה. תקשיב, אני פה יוצר רע, עושה רע. עכשיו, לא שאם לא היית פעולה לך רע, אבל גם פה זה רע. לא יותר טוב משום דבר אחר. פה זה רע, ובכל העולם זה רע. עכשיו, מה זאת אומרת פה זה רע? העולם מושלם איכשהו כרגע. שהוא כרגע, תעשה עכשיו תמונה מושלם. עכשיו, כל מי שמנסה לשנות את העולם, יוצר רע. לא משנה באיזה כיוון. אם אתה מנסה לשנות אותו להרוויח עוד כסף, או אם אתה מנסה לשנות אותו להיות מאושר בלי כסף. שניהם זה נקרא שאתה יוצר. זאת אומרת, כל פעולה שאתה עושה, אתה עושה רע מהעולם. כל מחשבה שאתה אומרת... יפה. כל מחשבה שאתה אומר, אולי נוסיף את התמונה שמאלה, מה מפריע לך שהיא פה? אולי נצא מהדיכאון, מה אכפת לך שאתה בדיכאון? לא משנה מה. רצית לשנות? עכשיו, מה שקורה... אבל שאני אתה יכול לא לשנות בכלל. ואי אפשר לא לשנות, זה לא משנה, מה זה משנה? תקשיב, אי אפשר, מה זה לא נושא עכשיו? אני מסביר לך את הרעיון. הרעיון הוא שיש בעולם המון רע, ואתה זורם איתו. יש מטרות שאתה אומר, וואלה בוא נשנה, וואלה בוא נגיד זה טוב, זה רע חזק, ויש מטרות שאתה אומר, תראה, לא צריך, בוא נתעלם, בוא לא נגיד שזה טוב, בוא נגיד שזה לא משנה. עכשיו, כדי לעשות עבודה פנימית, אני כתבתי בספר, כי מי שמחפש את האמת, הוא שקרן. הוא שקרן מצד, ככה, מי שמחפש את האמת, בכל נושא שהוא, הוא איש אמת מצד האמת היחסית, והוא איש שקר מצד האמת המוחלטת, כשמסתכלים עליה מצד האמת היחסית, אבל מצד האמת היחסית עצמה, אתה לא שקרן ולא לא שקרן. מה זאת אומרת? מצד זה שיש אמת ושקר, שלא הכל אחד, אז אם אתה מחפש את האמת, זה טוב מאוד, הוא רוצה לדעת מה האמת. מצד זה שהכל אחד, ואנחנו מסתכלים על זה מבחוץ, מה הוא מחפש את האמת? אין אמת, זה אחד, מה יש לחפש את האמת? ומהצד שזה רק אחד, אז מה אכפת לו אם מחפש את האמת או לא? עכשיו, מה שקורה, זה שאתה אלוהים. בוא ניתן את הבדימוי, אתה אלוהים. וכאלוהים אתה רוצה להיות בדיכאון. כך אתה כאלוהים רוצה. עכשיו,
ואז אתה בא אליי, ואתה גם רוצה לקטר על זה. אתה בא אליי ואומר, אליעד, מה אני עושה כאילו בדיכאון? איך אתה עושה את זה ואת זה? עכשיו, לשבת עם עצמך ולהגיד איך אני יוצא מהדיכאון, זה בעצם ליצור לעצמך רע. זה בעצם להגיד, לא מספיק לי שאני בדיכאון, עכשיו אני מנסה ללחם בו. כאילו, זה להמליל את עצמך. אתה בדיכאון, תקבל את זה, תרקון עם זה. מה אתה נלחם בזה? גם בתור אלוהים אני גם רוצה לשנות את זה. אני לא מגלך, גם נכון. אני מסביר את ה... תבינו, בן אדם שיושב ועושה עבודה פנימית, פירושו מאמין את עצמו. רגע, גם אם הוא לא עושה עבודה פנימית, הוא מאמין את עצמו, אז מה הוא יעשה? אז הוא לא יוצא בסיפור הזה. נכון, הוא בכל מקרה מאמין את עצמו. אז הוא ילך לגלוש בפייסבוק לחפש משהו. אז הוא מאמין את עצמו מכיוון אחר. אני לא מתווכח, זה נכון, זה לא שאני לוקח לראות את זה שלנו. מה הוא יעשה? לא? אני מסביר לך את הברוך. מה שאתה מניח לך? שאני צריך לעשות כלום. תבין מה שאתה רוצה. תקשיב, אני מסביר לך את העובדות. מה לעשות זו שאלה אחרת. מסביר לך את העובדות. העובדה היא שאם יש לך מועקה בבוקר, הפתרון הקל ביותר אומר, תגיד, יש לי מועקה, טוב מאוד, סעלה. זה הכי קל. למה להתאמץ? יש מועקה, רע לי, טוב מאוד. טוב לי, טוב מאוד. לא אכפת לי, עוד יותר טוב. אוקיי? זה הכי פשוט. לא להסתם, אתה מסתבך, יש מועקה, תקרא כפיים, מועקה סתם. אתה אומר, עכשיו, אבל אתה לא מתאים לך. אתה אומר, לא, תראה, לא, תראה, למה, אני אגיד שזה מועקה זה טוב? מה פתאום? לא מתאים. אוקיי, אוקיי, לא מתאים. אז אתה בא, אתה אומר, תראה, אליה, אתה יודע, יש לי מועקה, ומה אני אעשה? עכשיו, אני אומר לך, אתה יודע מה לעשות? תמחא כפיים, תרקוד. יש לי מועקה, תעשה ריקוד. זה ריקוד לכבוד שיש לי מועקה. למה? אני אלוהים ככה אני רוצה. בסדר? הצלחתי לדפוק את עצמי כאלוהים, עכשיו אני שמח. בסדר? תרקוד. אתה אומר, לא, מה פתאום? מה הוא מדבר? זה יכול להיות? זה לא ייתכן? זה מספר. אני אומר לך, אוקיי, אתה לא מסוגל להסתדר עם זה. תלחם בזה, בדרך תלחם בזה, תבדוק למה יש לך מועקה. ואז... אתה עוד אותה מסתבך, כי אז אתה אומר, טוב, עכשיו לא מספיק שיש לי מועקה, אבל אני צריך להילחם בה. עכשיו אני צריך להיות במועקה מזה שיש לי מועקה. אני צריך להילחם, למה יש לי מועקה? ואז אני אומר, יש לי מועקה מזה שיש לי מועקה. ולמה יש לי? מאיפה זה מגיע? מה זה פה? זה מתיש. אז מצד אחד אתה רוצה להיפטר מהמועקה, אז אתה מגיע לפה. מצד שני אתה אומר, עזוב, אין לי כוח להיפטר מהמועקה, כי זה משפיל אותי, מה, יש לי מועקה, יש לי בעיה. להכיר בכך שיש לך בעיה, זה לא קל. זה מה שלך ניסיתי להסביר פעם על הקטע של השאלות. לשאול שאלה זה בעצם להגיד אני לא יודע משהו, להגיד יש לי חיסרון. עכשיו יש מישהו שאמר לי, מה זאת אומרת? אין לי בעיה להגיד שיש לי חיסרון, לכל אחד יש חיסרון. אמרתי לו, האם אתה מסוגל לקחת את כל הדברים הכי רעים בעולם, שאתה הכי שונא אותם, ובאמת להכיל אותם שאתה כזה? אני לא לעזור, לא נסחף. אמרתי לו, אז אתה לא יכול להיות אלוהים. כי אלוהים יש לו את כל החסרונות, מכל הסוגים, מכל הזה, מה... קח את הדבר הכי מחריד בעולם, הכי זה, שאתה לא יכול לשאת אותו, שאתה אומר, עזב, לא יכול לראות, לא מוכן לקבל אותו, זה אתה בכבודך ובעצמך. גם, וגם ההיפוך. עכשיו, אם... עכשיו, כדי להגיד, יש לי בעיה, זה מכניס אותך לחוויה, שאתה לא בסדר. זאת אומרת, לא מוכן להיות לא בסדר, אבל הכל בסדר. בקיצור, יש לופ. אם אני אגיד שיש בעיה, אני משקר את עצמי, זה עצמו מכניס אותי לבעיה. ואם אני אגיד שאין בעיה, גם זה לא בסדר, כי אני כן חושב שיש בעיה. כי אם אני אגיד שאני בריא, אני אלך לרופא, אני אשאר חולה. אם אני אלך לרופא, אני לא יותר יהיה חולה. איך אתה רוצה מהות? יכול להיות שאין פתרון. קודם כל, תבין את מהות הבעיה, ויכול להיות שאין פתרון. הבנתי את המהות, שכאילו, אני מניח שאני הבנתי, בסדר? איך עכשיו אני חולץ את עצמי פה? הבנת באמת? באמת, באמת, הבנת? מה שהבנתי, זה אילו מה אני אומר... מי אמר לך שאין מה לחלץ? אולי יש. רק שנייה, אם אתה אומר, אם אני חושב... בעצם זה שאני חושב שיש... אם הוא באמת מבין את הבעיה, הוא היה מסתחרר. מי אמר? אתה באמת מבין מה המשמעות של הבעיה? אתה באמת מבין מה זה אומר? איך זה מהעובדה שאני קיים, יש לי לעצור, עצם זה שאני חושב, יש לי בעיה. מה אתם שומעים? זה זהו, זה... אם באמת היית חווה את זה, היית מדבר בקצב ודיבור אחר. לא, אני מדבר איתך ברצינות. לא, תקשיב, אתה רוצה שאני אסתלבט אותך? הנה עוד פעם. טוב, בוא נסתלבט. יאללה, הנה, יש פתרון. אבל שנייה, אבל אני... אתה מבין מה משמעות הדבר? משמעות הדבר, שאתה תקוע עם בעיה, ושאין לה פתרון. עכשיו, אם אני אומר את זה... אני בבעיה. לא חי, קיים. קיים. יש לי רצון, אני בבעיה.
כן. מה אתה משנה עכשיו אם זה לזה כסף, אוכל, אהבה, לחיות, למות? אני בבעיה. אבל כשהוא אומר את זה, הוא מצטט אותי. בדיוק. הוא אפילו לא מבין את זה ב5%. אתה, אתה באמת מבין מה זה אומר? אז איך אתה כאילו ככה, עזוב, טוב, נו, יש לי בעיה, נדפקתי לנצח. קודם כל אני חושב ששאני נדפק, זה שאני חייב נדפק. אני לא צוחק, מה? אני מדבר איתך עוד. אני הסברתי לך, אני הסברתי פה בעיה שלמזלי הגדול אין לי אותה. תבין, לא אני צריך להיות מוטרד ממנה. אם מבחינתי, אתה יכול להישאר עם הבעיה לנצח, אפילו אני אחראי לזה בצורה כזו או אחרת. כאלוהים אני אחראי לזה. אה? אז מה? בסדר, אני יודע, נכון. לעזור למה שאמרתי. אני מסביר לך משהו, תקשיב. זה דבר רציני. תתבונן במה שהסברתי לך. הסברתי לך שבצד הכי פשוט, הכי טוב, זה להגיד, לא אכפת לי שרע לי. אבל להגיד את זה בשלמות. אבל אתה לא יכול. אז אם אני אגיד, לא אכפת לי, אז אני לא מטפל בבעיה. ואם אני אגיד שיש לי בעיה, אז עוד יותר דפקתי את זה. כי אני לא מטפל. אם אני אטפל בבעיה, אז זאת בעיה. אז מה זה משנה? אז החלפתי באדום לצהוב. יפה, אז אין שום בעיה, נכון? לא, אבל... נו, שאלה כזאת. נגיד, ואני מניח, מבין, אני מבין, אני כאילו כאילו נכנסתי למשהו פשוט. יש לי רצון. אם לא שאני אשאר אם זה יהיה זה, או אם זה יהיה זה, או אם זה יהיה זה. אין לי תשובה, משכח. תקשיב. אני בבעיה. תקשיב רגע. את התשובה אני אתן בסוף אולי. אני רוצה שתבין טוב יותר מה המצב. קודם כל תבין מה המצב. קודם כל תבין באמת, אומרים, תבין את מצבך, אתה לא מבין.